שר העבודה והרווחה חיים כץ יעלה ביום ראשון לוועדת השרים לחקיקה שתי הצעות להעלות את קצבאות הבטחת ההכנסה הניתנות לקשישים. זאת גם הזדמנות שלנו לברר מתי בדיוק יחל יישומו של ההסכם להעלאת קצבאות הנכות. השר חיים כץ איתנו, שלום לך. שלום לך ולצופים. השר כץ, הצמדת קצבת הזקנה לשכר הממוצע במשק, קודם כל מה זה אומר במספרים ומה הסיכוי שבאמת נראה את זה קורה בקרוב? קודם כל זה יעלה את כל האזרחים הוותיקים מעל קו העוני. Mm-hmm. אני לא נכנס לעומק העוני, אבל אנחנו בדוחות שנקבל מה-OECD לא נמצא אף אזרח ותיק שהוא מתחת לקו העוני. זה ייתן ל-190 אלף קשישים שמקבלי הבטחות הכנסה, יוציא אותם מעל קו העוני, ישפר את המצב במדינת ישראל, לפחות סטטיסטית, ב-12%. אני חושב שזה מהלך דרמטי, וההצמדה לשכר הממוצע תמנע זליגת אזרחים ותיקים בעתיד אל מתחת לקו העוני. ועדיין אנחנו מדברים על תוספת של רק כמה מאות שקלים, שאתה יכול לראות את זה באמת כבשורה גדולה לכל אותם קשישים שאנחנו יודעים לא מצליחים להתקיים, נאלצים לבחור לא פעם בין מזון לבין תרופות. תשמע, אני מקווה שביום ראשון בוועדת שרים לענייני חקיקה כמה מאות שקלים שמתורגמים ל-682 מיליון שח לבסיס התקציב לשנה, והצמדה לשכר הממוצע שתקנה להם את האפשרות להיות מעל קו העוני, אני מקווה שאנחנו נעביר את זה. ואני מקווה ששר האוצר, שהוא רגיש חברתית, כן, יתמוך בהצעת החוק. כן, במקביל עוד הצעת חוק ממשלתית שתגיש, והיא נוגעת לתשלום המיוחד, מה שקרוי מענק חימום שמשולם מדי שנה, ואתה מתכוון להרחיב את זה. כן, מדינת ישראל החליטה לסמן כמה ערים כערים קרות, והיא נותנת 26 מיליון שקל אזרחים ותיקים שמוגדרים בערים הקרות. בנוסף, שר האוצר הקנה, לא יודע אם חד פעמי או רב שנתי, עוד 36 מיליון שקל לעוד איזה 50 אלף איש. ואני חושב שצריך חוקק ולהגן בחוק שכל האזרחים הוותיקים במדינת ישראל שמקבלים הבטחת הכנסה, בין אם זה בתל אביב, בין אם זה באר שבע, כי אזרח ותיק שאין לו חימום, קר לו, גם אם הוא גר בתל אביב, גם אם הוא גר בגבעתיים, ובטח אם הוא גר בקצרין, שהיא לא מוגדרת כעיר קרה. כנראה שבדקו אותה בקיץ, כי בחורף קצרין קרה, רמת הגולן קרה, וצריך לתת להם את זה ולא לעשות להם טובות, וזה צריך להיות מעוגן בחוק. ומשרד העבודה והרווחה שם את הצעת החוק כהצעה ממשלתית, ואני מקווה שגם היא תעבור ביום ראשון, כי היא מונחת והיא תעלה ביום ראשון. השר כץ, לסיום שאלה בעניין קצבאות הנחות, מתי נראה את זה מתממש? את הסיכום אליו הגעתם עם הנחים? אני לא הייתי שותף לסיכום, והביטוח הלאומי לא היה שותף לסיכום. אני שמח לסיכום, ומאחר ואני צריך לחוקק את החוק, ביקשתי מהגורמים בממשלה והן מהגורמים בהסתדרות שיעבירו לי את הסיכומים על מנת שנוכל לתרגם את זה למספרים ולחוק. עד נכון לעכשיו לא קיבלתי לא מהממשלה ולא מההסתדרות. אני מחכה שאני אקבל, אני אריץ את זה במחשבי הביטוח הלאומי, נראה על מה מדובר, נראה על מי דילגו, על מי לא דילגו, ואני מקווה שנוציא חוק בגין הנכים, חוק שהוא לא מחורר, שהוא יחסה מקסימום נכים והוא ייתן להם מקסימום קצבה. אוקיי, השר חיים כץ, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה רבה לכם.